אז מאיפה אני מתחילה? להסביר את עצמי? שלום. אני אופק. ואני מכורה. לא טוב. מה לא בסדר איתי? אני מכורה להתחלות סופניות. אתה מבין, בעולם המכני הזה, האור הוא הנאון והטבע הוא הטבע הוא השיבוט. מה זה התחלה סופנית? אני הולכת לאיבוד. זה בדיוק הבעיה. זה כל דבר בעצם. אתה מבין למה אני מתכוונת? הבטחה ללא כיסוי. סליחה, אני מצטערת. תכלית חייו של פרפר שחי לו רק יום אחד. אני מחכה. רגע שקרב וסופו מממש ובא. אתה לא תתעלם ממני. אומרים שלכל התחלה יש סוף לא ידוע. אתה לא תתעלם ממני. אבל אצלי הסוף תמיד ידוע. שלום. אני אופק. ואני מכורה. אני מכורה להתחלות סופניות. הקיץ הגיע מוקדם מהרגיל השנה, ושרב כבד עומד לשטוף את ארצנו. השעות מתערבבות לימים, שמתערבבים לחיים. לילה. שיט. חוזרת אל המים, אל המקורות, יורדת אל באר נשמתי. נוזל נכנס אל גופי. הוא מובל בצינורות סדוקים אל מבחן נשמתי. אוויר. באותיי מתמלות רק באדי משקה צורבים, חמים, עד שאני לא יכולה לנשום יותר. ורק אותה מחשבה עולה בראשי.
כותבת שם? תמיד היה לי חיבור לאנשים יצירתיים. לא יודע, תמיד היה לי חיבור כזה. לשרוד, תמיד יהיה למישהו נשק להשמיד אותך. אותי הביס המשקה. דמעותיי מתערבבות בידי המשקה. אורות הופכים לפסים ותנועות מעטות. מנסה להיות. עייפות גוברת על רצון ואני מטשטשת. דוהה. חושך. בשנייה לפני שאתה דועך, זה השנייה שאתה מגיע לכל התובנות הכי עמוקות בחיים שלך. אתה מבין למה אני מתכוונת? אני יודעת, אני לוקחת את עצמי לתחתית. אתה מבין למה אני מתכוונת? כשהייתי ילדה קטנה הבנתי שהחיים שלי מבוזבזים. אתה יודע מה? אין לי זין לזה. אז עשיתי מה שכל מבוגר אמר לי לעשות. חכי שתגדלי. אני מחכה. עדיין לא הבנתי. חם פה. אתה מבין? רק בני אדם יכולים להאשים את מזג האוויר בבעיות שלהם. ואני? שלום. אני אופק. ואני מכורה. איך אני בכלל אסביר לך את זה? אני מכורה להתחלות סופניות. מה זה התחלה סופנית? זה כל דבר בעצם. הבטחה ללא כיסוי. רגע שהתחיל, בסופו מממש ובא. כל התחלה יש סוף לא ידוע. אבל אצלי הסוף תמיד ידוע. אני כבר לא יודעת אם אני מדמיינת, חולמת, ערה. זה מספיק יצירתי בשבילך? אני מנסה, באמת שאני מנסה. אתה מבין למה אני מתכוונת? בסוף היית קם והולך בדיוק כמו כולם. ואני תמיד נשארת כאן. אל תבכה. זה לא הסוף. אני יודעת מה יהיה בסוף. שלום. אני אופק. ואני מכורה.